ויהי אחרי מות משה במדבר, ויקרא אלוהים ליהושע ויאמר, קום עבור עם העם את הירדן, אל הארץ אשר אנוכי נותן. משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם, לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. ויריחו סוגרת מפני בני ישראל, ויישאו הכהנים את קרן היובל, והעם לסוב את החומה יוצאים, ובני ראובן וגד חלוצים. שלום בני ישראל, עוד 3 ימים אתם חוצים את הירדן, הכינו לכם צידה לדרך. כל אשר ציווית אותנו נעשה. וישלח יהושע בן נון מן השיטים 2 אנשים מרגלים חרש לאמור, לכו ראו את הארץ, ארץ יריחו. כי נתן אדוני בידינו את כל הארץ. אנחנו הכהנים נושאים את ארון הברית בחרבה. חזק ואמץ ואל תחת כי לך בזאת תדון כי אל חי בקבריכם. ויח יהושע את מלך דור, ואת מלך מקדה, ואת מלך חצור, ואת מלך עדולם, ואת מלך חברון, ואת מלך עכשיו, ואת מלך שומרון, ואת מלך חורמה, ואת מלך ערד, כל המלכים 31. חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. חזק ואמץ ואל